זה לא קשה לומר את זה. כאשר אתה חי לאור ההידיות, כאשר יש ממלכת כהנים וגוי קדוש וגוי גדול, כאשר אלוהים קרובים אליו, ויש איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו כל ימי שלמה. למה גפנו ותאנתו? למה לא חיטה? שעורה? רימון? זית שמן? תחת זיתו? תחת דבשו? למה דווקא גפן ותאנה? שאלה טובה. גם השיר, מוצאי שבת. ישמח ליבי, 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 ונה, ונה. גם. יעני. תעני וענבי. למה תאנה וגפן, דווקא אלה שניים? תשובה. גפן זה כלל. תאנה זה פרט. אמר רב צודה. אדם יורד לגינה, מסרת ביקורים, מזהה תאנה שביקרה. זה התאנה הראשונה שביקרה. כל התאנים ירוקות, בוסר, היא ביקרה. תאנה זה מהלך אינדיבידואלי, פרטי. היא ביקרה. גפן זה לא כך. כל הענבים בערך ביחד. במיוחד עם ויין. לוקחים קומביין, מורידים הכל. וגם יין. או שותים יחד. תאנה, לא אוכלים דווקא יחד. יין כן. גפן זה פרט, זה כלל, תאנה זה פרט. הכלל היה מאושר, הפרט היה מאושר. אין בעיה. כרגע העולם הוא לא כל כך כזה, אבל אנחנו יונקים מן העבר ואנחנו יונקים מן העתיד. כלומר, כאשר אנחנו מזכירים מצבים מאוד קשים, אנחנו אומרים, רגע, רגע, לא להתייאש. פעם היה טוב, פעם יהיה טוב. אוקיי? בסדר. עכשיו נמשיך. לכן. לעומת זה, ולכן, עכשיו גם היום, אתה צודק. לא צריך להיות קיצוני ולומר שהעולם הזה הוא גן עדן. אבל לא צריך להיות קיצוני לומר שהעולם הזה הוא גיהנום. גם בעולם הזה, מי שחי לאור דבר השם, הוא שמח. אור זהו על הצדיק, הוא לישראל שמחה. לא שמח, שמח, כמו בזמן המלך שלמה, אבל גם שמח. במידה מסוימת, במידה רבה, הוא שמח, הוא מכיר וכו'. גם היום. הוא מאושר. הוא מאושר, ספר תהילים, 80 פעמים כתוב אשרי. אבל לעומת זה, העולם האלילי, שאין לו נועם אלוקים וחיים זה, שממקור אורה של ידיה האלוקית העליונה, שבטבע יצירה של ישראל, איננו יכול להתיישב עם נוחת החיים ושמחתה. האדם האלילי הוא אדם עצוב. הוא אדם, כמו שאומרים היום, בדיכאון, בדיקי, העולם האלה. למה? בגלל שהנועם הוא נועם אלוקי. מתוך נועם אלוקי יש גם נועם מעשי, ארצי, משפחתי. בסוף העמוד הקודם הוא דיבר על שמחת המשפחה,
שמחת הילדים, יש הרבה ילדים, וכולו. הנועם האלוקי, גם הוא אמר שמחת צדיקים. אור זרו לצדיק ולישרלב שמחה. הצדיק הוא מלא אור, ישר הלב הוא מלא שמחה. גם שמחה בחיים. אבל העולם האלילי, שאין לו נועם אלוקים החיים זה. איזה? שממקור הורה של אידאה אלוקית עליונה, שנמצא איפה? בטבע היצירה של ישראל. כלומר, העולם האלילי, יש לו איזה אל. יש לו קשר עם אל. יש לו עבודת אל, העולם האלילי. המוסלמים הם לא אליליים, הנוצרים הם אליליים, אבל הם עובדים את האל שלהם. ובמזרח הרחוק גם הם אליליים, יש להם אל. אז אם יש להם אל, למה הם לא מאושרים? תשובה, כי תלוי איזה אל, כי תלוי איזה חיים, כי תלוי איזו אידאה. אין להם אידאה אלוקית. למי יש אידאה אלוקית? רק לעם ישראל. האידאה האלוקית העליונה שבטבע היצירה של ישראל. כן? איך אנחנו יודעים שהם לא שמחים? סע להודו ותשאל את האנשים אם הם שמחים. אני לא יודע איך אנחנו יודעים. אנחנו לא רואים על הירח. תבדוק איך הם מיואשים. סע לסין. לא, אל תסע לסין. כרגע. איך אנחנו יודעים? מה, אנחנו רואים על הירח? איך אנחנו יודעים שהנוצרים הם לא מיואשים? כי אנחנו לא חיים על הירח. איך אנחנו יודעים? על כל פנים אני ממליץ, במקום לדבר איתם, לדבר עם החברותא שלך. אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מה הם מדברים? אנחנו לא יודעים מה הפילוסופים שלהם כותבים? אנחנו לא יודעים מה המשוררים שלהם כותבים? מה, אנחנו רואים על הירח? אנחנו יודעים שהם לא מושרים. אנחנו לא יודעים מה שהפסיכולוגים אומרים שהמחלה הכי נפוצה במערב זה דיכאון? הכי נפוצה? אנחנו לא יודעים מה הפסיכולוגים אומרים שהנוער המערבי מגיל 14 רובו נגוע בדיכאון? ולכן הוא פותר את זה באלכוהול, סמים, הימורים, ספורט, אתגרי, ושכחתי אחד. מה? מה? סמארטפון. לא, מוזיקה זה. סמארטפון. מוזיקה זה בסדר. יכול להיות גם מוזיקה פעית. מה, אנחנו לא יודעים כל זה? אני גם לא צריך לנסוע בשביל זה למערב. הנוער בארץ. שלצערנו הוא נגוע במערביות, אנחנו לא יודעים שהוא בדיכאון? אנחנו לא יודעים שהוא עוסק באלכוהול, סמים וכל הרשימה? איפה אתה חי? אתה חי פה בישיבה? הבנתי. גם בישיבות אחרות זה כמו פה, אבל לא כולם נמצאים בישיבות. איפה אתה חי? אתה לא יודע מה זה נוער נפלט מסגרות, אתה לא יודע מה זה נוער בסיכון, אתה לא יודע כל הדברים האלה. נו באמת, הוא חי בגן עדן. יש לו חדר ארמון עם 14 אמבטיות ומרפסות בפרחים וכו'. זה לא ככה, לצערנו.
מה זה ענה? אתה לא יודע שברוסיה כל רוסי שותה וודקה, כולל שרים. כל אחד חוזר הביתה, שותה וודקה. אבל הוא יודע לשלוט על עצמו. למחרת הבוקר הוא בא, מעונב, מכובד, מגיע הביתה, שותה וודקה. והוא שותה מים. זה חנון. הקיצור, אז הם שותים וודקה, בלי סוף. בארצות הברית אמרו, אסור לשתות אלכוהול, אסור. אנשים משתגעים. אז הייתה תקופה, שכחתי איך זה נקרא. תקופת היובש. אסור אלכוהול, אסור, אסור, אסור. והיה. המאפיה וכו'. היה יותר, אולי היה יותר. לא בגלל שאנשים רעים. הם עצובים. אז הם מוצאים את מנוחתם באלכוהול. הנוער הישראלי לוקח סמים כי הוא רע, הוא לא רע, הוא בדיכאון. אז לוקח סמים ואלכוהול ובכל הרשימה הזאת. איפה אתה חי? לא כל הנוער, לא כולם. וברוך השם מגיעים לצהל ומתרפאים מהרבה מחלות. ברוך השם. אבל אצל הגויים, אנחנו יודעים שהם מדוכאים. אבל דודה שלי, היא הייתה רופאה ב... לא זוכר, כנראה בשנגחאי. כי בעלה היה נספח כלכלי לשגרירות. הוא כלכלן כמה שנים. אז היא רופאה, היא הייתה שם רופאה. היא אומרת, אנשים כל כך מיואשים, אפילו לא באים לרופא. רופא תעשה זה וכל מיני פקודות. אגב, סוגריים, בסין לא משתמשים ברפואה סינית. זאת אומרת, הסינים מיואשים, מרושעים, אבל לא אידיוטים. יש הרבה מכונים של רפואה סינית בסין. זה בשביל אירופאים שבאים ללמוד. כן? אידיוטים הם לא. אז הם לא משתמשים אירופא סינית. זה בשביל תיירים וכל מיני תמימים וכל. הקיצור, הם מיואשים. הרב, כל המחלות שעכשיו קורה בסין. מה? זה קשור, מה שקורה בסין עכשיו. כן. זה קשור ל... מה שיש להם קורונה? אני לא יודע. לא, שאלתי את הווירוס, הוא לא ענה לי. ואני לא מעוניין בשיח קרוב. אני לא יודע מה מתרגשים מקורונה. אתה חושב ששפעת, כמה מתו מקורונה? אלה, 17 אלף? לא, כרגע... 1,700. אתה יודע כמה מתו משפעת? הרבה יותר. הרבה מתו משפעת. אבל זה פחות מרגש. יש המון מחלות בעולם. ומתים עשרות אלפים, מאות אלפים, מיליונים. זה מרגש. תקשורתית. יש הרבה מחלות. בהודו לא מחסנים. מתים מיליונים. מתים מסיעים ילדות בגיל 12. אז היא אלמנה בגיל 12. אף אחד לא מתחתן איתה. אז מה הייתה עושה המסכנה? ממה היא תתפרנס? והיא יוצאת בזול, כי פעם אלמנות היו שורפים אותם. היום לא שורפים, זאת אומרת לא מכריחים להישרף. אבל מי שלא נשרפת, היא מזולזלת. היא לייט.
היא לא רצינית. מתייחסים בסיזול. מיליונים אלמנות בנות 12. והודו. הקיצור, הדתות האלה, האלילות, יש בייאוש. אז יש, אבל האדם האלילי הוא דתי. הנוצרי הוא דתי. לפעמים הוא דתי נלהב מאוד. נכון. אידאה דתית, לא אידאה אלוקית. הרי זה הנושא שלנו פה. בגלות עברנו מאידאה אלוקית לאידאה דתית. אידאה דתית זה משותף לנו. רואים שמחת צדיקים? אידאה דתית זה משותף לנו ולגוי. אידאה אלוקית זה רק לנו. מה? אצלנו יש דתיים, אצל הגויים יש דתיים. שיש יהודי דתי ויש נוצרי דתי, אז זה דתיות. יש מוסלמי דתי, יש בודהיסטי דתי, לא יודע מה, כל מיני. זה משותף. זה הוא אמר קודם, שמעמוד הקודם הוא דיבר על זה, לכן אני קיצרתי. הוא אומר באמצע העמוד, מה שלא יכלה הנשמה החילונית של התבל לעשות עם הידי האלוקית ויותם אם לא תוקפה, שירה בעצמה את היכולת לעשות עם הידי הדתית. שהרי לא דווקא אומה חיה באור הידי האלוקית צריכה לזה, כי אם לב חפץ בחיי עולם ומלא רור תהיה מוסרית של יחידים, וזה אפשר להימצא בכל מלוא העולם. זה למדנו קודם. בכל מלוא העולם יש גויים דתיים. דתי מאוד, מתלהב מאוד, אבל זה לא הנושא כרגע. הנושא הוא שהדתיות הזאת היא לא מסלקת את הייאוש העמוק ואת הפסימיות על העולם. זה הנושא שלנו עכשיו. כן, מה רצית לשאול? אפשר להגיד שיש אידאה דתית ויש אידאה אלוקית. כל אידאה דתית מבוסס על רעיון שיש איזה אל שאומר מה לעשות. לא, אידאה דתית זה לא אומר שאין אל. אתה עוד לא הבנת את ההבדל בין אידאה אלוקית ואידאה דתית. נכון, זה רעיון זד מופשט. אידאה דתית זה הפרט, אידאה אלוקית זה הכלל. כלל העם, כלל המציאות, כלל ההוויה. זה אידאה אלוקית. אידאה דתית זה הפרט. אנשים דתיים פרט היו לפני אברהם אבינו, בזמן אברהם אבינו, חיי אברהם אבינו. אברהם אבינו עשרה לגוי גדול, ומגוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו. עם, אנושות, הוויה, התפשטות האור האלוקי על פני כל ההוויה. אידאה דתית זה בתחום הצער של חיי הפרט. הפרט שחי בעולם רע, אבל הוא שורד. הרי תגידו, נו זה בדיוק מה שעשינו בגלות. נכון, אידאה דתית, מה יכולנו לעשות? ועכשיו בארץ ישראל, חצי חצי. מדינת ישראל היא מדינה טובה מאוד, אבל היא לא מדינה אידיאלית. רב אחד כתב תפילה לתפילת שלום המדינה. אבינו שבשמיים, שמור על תפילת שלום המדינה. כי כל הזמן תוקפים את התפילה לשלום המדינה, רוצים לשנות אותה, זה לא טוב. שריה, לא, יועציה, לא, אז הוא חיבר תפילה שהשם ישמור על התפילה לשלום המדינה. נכון? חיפשתי בבית ולא מצאתי את התפילה הזאת. הוא מור עמוק. בקיצור,
אז המדינה הזאת זה מצב ביניים. הכלל הוא ברוך השם טוב, אבל לא לגמרי. מה יותר? יותר טוב מלא טוב. יותר אור מחושך. יותר. יותר חידוש השם מחילול השם. אבל יש חילול השם. זה עוד לא המדינה האידיאלית. אבל זה כבר לא הגלות. זה לא, אני לא גר פה ברוסיה. כן. תיאורטית היא יכולה להביא דיכאון בעצמות. וגם אמרתי שאנחנו עצובים. אנחנו אומרים תיקון חצות, אנחנו בוכים בתשעה באב, ואפילו הקדוש ברוך הוא בוכה. במסתרים נבכה נפשי. הוא שמח שאתה דתי, אתה דתי, אתה דתי. אבל הוא עצוב שהשכינה בגלותה. אז אמרנו את זה בהתחלה. זה לא דומה, כי אנחנו אומרים זה זמני, והם אומרים זה קבוע. אנחנו אומרים העולם הוא טוב, אלא יש תקלה. רגע קטון עזבתיך, 2000 שנה. וברחמים גדולים אתה בסך. זה רגע קטון, 2000 שנה. יחסית למה? יחסית לעולם שנברא לפני 13.5 מיליארד שנה. וזה 2 מיליארד שנה, כזה. זה גרושים. זה פורטים גרושים לשים בקופת הצדקה, וזה, וזה, רגע קטון. אז להבטיח. אנחנו אומרים שהעולם הוא טוב. עכשיו יש תקלה. הם אומרים העולם הוא רע. הוא רע, היה רע, הוא רע ויהיה רע. אין פתרון. אז מה אתה מציע? אכול ושתה, תעסוק באומנות. עוסק באומנות. לא יודע, סיפורים, עכשיו יש סרטים, אני רואה סרטים, אז משקיעה. תעסוק באלימות, אני אלים, הרבה שיטות. או תתאבד. זו שיטה של המזרח הרחוק. להתרוקן מעצמו. במדיטציה טרנסנדנטלית. אדם מתרוקן מעצמו, מתעיין באלף, והוא לא חש כאב, כי הוא לא. הבנתם? אני מקווה שלא, אבל זה העניין. אז יש הרבה שיטות מעצמו, כולל השיטה המבריקה של הפילוסוף אפיקורוס, שהוא אבי הנהנתנים. מה אתה דואג מהמוות? כל זמן שאתה חי אתה לא מת, וכשאתה לא, כשאתה מת אתה כבר לא. פילוסופיה זה. אתה חי, אתה לא מת, מה אתה מפחד מהמוות? כשאתה חי אתה לא מת, וכשאתה מת אתה לא. אז אתה לא מת, כי אתה כבר, אתה לא. אז אתה יכול לומר, אתה מת, כי אתה כבר לא. מעניין פילוסופיה. בקיצור, ריבסו פתרונות שונים. יש שם רוצה להתאבד. פילוסוף אחד צרפתי, ז'יד, אמר, הפתרון ההגיוני היחיד למצוקת החיים זה להתאבד. הרי ממילא אתה תמות, במוקדם ובמאוחר. מהרגע שאתה נולד, אתה צועד אל עבר המוות. צעידה למוות. אז בשביל מה לצעוד? נתאבד.
הוא מת מתאונת דרכים. נתקע עם הרכב על הקיר או משהו כזה. יש מחלוקת אם זאת הייתה תאונה או התאבדות, אבל יש לי בעיות אחרות בחיים, משהו. הכל בין זה מה שהוא אומר, זה הפתרון, אני מתאבד. זה פתרון הגיוני היחיד. הרב התקדמו גם הרבה, הרב יודע יותר טוב, חשמל, טלפון, מטוסים, רפואה, טכנולוגיה. לכן אנחנו אומרים שהעולם נעשה כל הזמן יותר טוב. אבל זה בא דרכם. מה? זה בא דרכם, לא דרך עם ישראל. אתה אומר שהתפתחות הטכנולוגית לא, בדרך עם ישראל. טלפון, חשמל, זה עם ישראל המציא את הטלפון? לא, לא, עם ישראל המציא את הטלפון. זה חשמל, זה מטוסים, ואין המציאו. אין המציאו, אז מה? אז הם תלמו, הם... אבל זה לא בטוח שזה נותן אושר לאדם. אולי אדם שחי בבקתה בלי טלפון ובלי חשמל, הוא יותר מאושר. מהאדם הטכנולוגי, אולי. זה מחלוקת בין רוסו ותומאס הובס. ז'אן, ז'אק רוסו. המצב הטבעי בטבע זה גן עדן. הוא חי בבקתה קטנה, אוכל בננה ומאושר. והתרבות, הציוויליזציה, הרסה את הכל. עד כאן, רוסו. ותומאס הובס, האנגלי, אומר, המצב הטבעי הוא אדם לאדם זאב. אחד אוכל את השני. בזכות הציוויליזציה, יש משטרה, יש בתי סוהר, יש בתי משפט, אתה לא יכול להתעלל בשני. אחרי, אוי ובוי לך. עד כאן הובס. שניהם צודקים. חידה, איפה כתוב הובס בפרקי אבות? הווה מתפלל לשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. אתם רואים? אין צורך לקרוא הובס. זה כבר כתוב בפרקי אב הובס. לא, לא, זה לא מושגים זהים, כי יש כל מיני לשמחה מה זו עושה. ספר קהלת, ושיבחתי אני את השמחה. סתירות, אומרת הגמרא ברכו שבת למד א' בערך. לא קשיה, שמחה של מצווה, שמחה שאינה של מצווה. מה זה שמחה של מצווה? אני שמח כי עשיתי מצווה. או אני שמח לקראת מצווה. גם פה כתוב שמחה צדיקים. ויש שמחה שאינה של מצווה. שמע ליצן אומר בדיחות. איך קוראים לזה? סטנדאפיסט. הוא אומר בדיחות. גם אנחנו אומרים בדיחות. אגב, בוא שם בדיחה כל 15 דקות. אבל לא שעה יושב נשמע בדיחות. זה לא נורמלי. מה? יש דיון בפוסקים, בחתונות. היו מביאים אצל היהודים. אחד אומר בדיחות וזה. הוא מביא בחיי אדם או בחוכמת אדם. אם זה מותר או אסור. אבל זה חתונה, נשמח חתן וכלה, אז מביאים אחד, והוא עושה בדיחות. טוב, בסדר, חתן וכלה. יש לנו גם חתן וכלה, מה זה וזה. ובגלל חתן וכלה, יש שטויות, יש בדיחות, יש סטנדאפיסט. אז אתה יודע איזה שמחה. שמחה לאל, שמחה סדיסטית. שהוא מציק לאחרים. אז לכן, יש כל מיני שמחה. קהלת. מה שתולים את האושר בשמחה, לא? מה? מה שתולים את האושר בשמחה, לא? לא, לא. זה...
זה הצמדה ספרותית מודרנית.